שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. יירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. שקשוקה פיקנטית מהירה, אפויה בתוך קערה, על בסיס בצק. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין שקשוקה מאוד טעימה, עשירה, יפה להגשה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני ליהי קרביץ, ממטבח בקלי קלות, ערוץ המקורי הרשמי בשם מטבח בקלי קלות. אז כנסו לערוץ שלי, יש מלא מתכונים טעימים, מוסברים להפליא, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. שלום לכולם, אני ליהי קרביץ, מטבח בקלי קלות. ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום נכין משהו שכמו שקשוקה, אבל קצת פחות רוטב, ונשים אותו על בסיס של בצק. אז חתכתי כפלפל וחצי, זה החצי השני של הפלפלים, אז אנחנו צריכים סך הכל שני פלפלים אדומים. או מי שרוצה חצי מהכמות שאני מכינה להכין את זה, לקצוץ ממש קטן. בצורה זו. עכשיו אני מחממת מחבת על האש. יש לי מחבת על האש. עכשיו אני שמה בפנים שמן חמניות ככף אחת, שמן זית כשתי כפות, אחת, שתיים בערך, ואני מתגנת את הפלפלים שלנו כ-5 דקות מדי פעם לערבב עד שהם יותר רכים. עכשיו אני לוקחת 4 עגבניות גדולות ואני קוצצת אותן גם לקוביות קטנות, אז להוציא את כל החלק העליון בצורה זו, להמשיך עד שאתם מסיימים עם כל העגבניות באותה צורה. לאחר שהפלפלים כבר יותר רכים, אני מוסיפה שום, יש לי שום קטוש מוכן במקפיא תמיד, אז משהו כמו 2 שיני שום. עוד אני מוסיפה פפריקה מתוקה וחריפה אם יש לכם. כפית, 2, 3, 4 או לפי הטעם, אתם מחליטים. עוד אני מוסיפה אריסה חריפה מוכנה, תמיד יש לי במקרר, פיקנטית, ככפית וחצי או לפי הטעם. אני מערבבת כדי שהתבלינים יפתחו. עכשיו אני מוסיפה את העגבניות שחתכתי, כולל המיצים שלהם. אני אוסיף עוד מעט של מים.
בערך כוס וחצי חד פעמיות של מים כאן. בערך, אני רוצה את זה קצת יותר סמיך, מפני שאני רוצה את זה לשים על בצק. אני אתן לזה ככה משהו כמו 3-4 דקות של בישול, ואחר כך אני אוסיף עוד דברים, תבלינים ועוד. לאחר כמה דקות של בישול, זה יותר יסמיך לנו, העגבניות יותר רכות. עכשיו אני מוסיפה רסק עגבניות ככף אחת בערך, לא גדושה, מערבבת. אני שמה גם פלפל שחור או לבן מעט. אני מוסיפה גם מלח, וצריך לאזן את זה עם סוכר בגלל העגבניות שהן חמוצות. אז משהו כמו עד כפית או לפי הטעם סוכר. אני מוסיפה גם כפית, אז תתאמו ותראו שזה מאוזן לכם, שלא יהיה חמוץ מהעגבניות. מוסיפים, תואמים, ורואים שזה טוב, אז זה בסדר. אני אתן לזה עוד כשתי דקות כך, זה עוד יותר יסמיך, ואז אני מקררת כדי שאני אוכל למלא את הבצק שלנו, וזהו. עכשיו אני לוקחת קרה כלשהי שמתאימה, זה של סלט או של כל מיני דברים להרבב, מתאימה לאפייה בתנור. אני לוקחת דף אפייה, אני מקפלת לשניים, ועוד פעם לשניים, ולמשולש. ואני עכשיו מודדת מהמרכז וחותכת בעיגול, וכך קיבלתי עיגול שנכנס פנימה. אני לוקחת עלה מלאווח שאפשרתי, אבל שהוא יהיה עדיין קשה, עלה מלאווח, לא ירח מדי, יציב. וכעת אני מרפדת, להוציא כמובן את הניילון, זה בא עם ניילון, ואני מרפדת את הקערה מבפנים. בצורה הזו. אז אתם מכינים מנות כמה שאתם רוצים, זה לא מנה אחת, זאת מנה שמתחלקת בין כמה. לאחר שהבצק מוכן כאן בקערה והרוטב שלנו כבר התקרר, שהוא יותר יסמיך לנו, אני שמה מהרוטב שלי כאן בתחתית. אפשר לשים בתחתית גם לפזר קצת פירורי לחם כדי שהבצק לא יספוג את הרוטב ופשוט יירטב. אז כך לשים. עכשיו שמים ביצים, זה מאוד מאוד פשוט. כמספר האנשים שאתם רוצים לארח. זה נכנס פה לפחות 3 ביצים, או לפי מה שבא לכם, לעשות שקע. נראה לי כאן 3 מנות זה יפה. הקערה בקוטר של 22 סנטימטר, אבל כל קערה תתאים, אפילו יותר קטנה, מה שיש לכם בבית. עכשיו מעל אני מפזרת טיפה של מלח. אם אתם רוצים גם פלפל שחור מעט, קצת שמן זית. בינתיים תפתחו תנור ל-180 מעלות, אנחנו נאפה את זה כמשהו כמו 20 דקות, או לפי הצורך, תלוי איך אתם אוהבים את הביצים. יש יותר רכות או יותר, אני אוהבת ביצים שהן עשויות היטב. אתם יכולים, אם אתם רואים שהבצק נאפה, והביצים עדיין רכות, אז מה שתעשו זה פשוט תכסו עם נייר כסף ותמשיכו באפייה. אפשר לקחת קצת מהעגבניות, פלפלים, קצת לקשט ליד,
וזהו. אפשר גם לפזר טיפה של סומסום ככה מסביב מי שרוצה. אז זה נכנס כרגע לתנור ותהיה לנו ארוחה טעימה ומפנקת ומאוד קלה להכנה. כמו שאני אומרת, אני לי קרביץ, מטבח בקלי קלות, אז תהנו לכם. שקשוקה פיקנטית מהירה, אפויה בתוך קערה, על בסיס בצק. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין שקשוקה מאוד טעימה, עשירה, יפה להגשה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני לי קרביץ, ממטבח בקלי קלות, ערוץ המקורי הרשמי בשם מטבח בקלי קלות. אז כנסו לערוץ שלי, יש מלא מתכונים טעימים, מוסברים להפליא, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון.